אמר שכתבנו בעיתון יום השישי בערך בשנת תש"ס, סמך א', פרשת חיי שרה, שהייתה אז, כן, פרשת חיי שרה, אתה קוראים לנו השבת, דנה בתחילתה בעניין קניית מערת המכפלה בקריית ארבע חברון, קניין שהתורה מספרת על בפרוטרוט ללמדנו, כפי שאומר המדרש הבא בראשית רבה עם פ"ז, כי אין אומות העולם יכולים לענות את ישראל לומר, גזולים אל בידכם. להיות וכתוב בפירוש כמובן, שאברהם שילם כסף לקנות את המערה, והתורה מודה פירוש, שהמערה, בכל השבה כמובן, שייכת לאברהם. אם כן, מדרש הבא מעניין, שאומר שזו הסיבה שהתורה מספרת לו לפרוטרוט את הקניין, להראות שהמערה מהרפאת המכפלה בידינו. בשביל זה צריך להבין בתורה, שלא מאמינים בתורה, זה בעיה עושה. מעניין לציין שלפני שנים היה דיון באומות המאוחדות בעניין זכות ישראל לחברון. הדיון היה באותו שבוע שבו קראו ישראל בשבת את פרשת חיי שרה, והמסופר על אברהם אבינו קנה את מערת המכפלה, כסף מלא. שגריר ישראל אז, שהיה לו קצת ידע על פרשת השבוע, ציטט מפסוקים אלו בתורה, שהוא מאיר לנציגי אומות העולם, באו"ם, כי הרי גם הם מאמינים בתורה שבכתב, הרי זה מה שכתוב בה, שמערת המכפלה קנה את אברהם בכסף מלא. בימינו לצערנו, נציגי ישראל מתעלמים מזכותם של ישראל לדעת ישראל מכוח התורה. הנה רואים שאת מרת השמאלנים שישראל דבריהם כובשים. משמעותם של הקשר העמוק של ישראל לחברון, ירושלים, מאוד מעניין הגימטריה. הגימטריה של חברון ירושלים, 862, וזו אותה גימטריה לשבטי ישראל, כמובן, שמרמז שהמקומות האלה שייכים לשבטי ישראל. הדבר מתגלה מגימטריה שווה של מילים אלו. חשיבותם של מקומות האלו והקשר ביניהם מתגלה גם בגימטריה של המילים חברון ירושלים, כמו שאמרנו, והמילים מארץ ישראל, אותה גימטריה. ומלמדים, כמובן, על יסוד החשוב, שיש קשר של חברון ירושלים, שהם ביסודם של ארץ ישראל, שאומרת, שלמותה מהמילה תגלה בעתיד, שסוכת שלום של המשה שבטיים, יתפרס על ישראל. כל זאת, מה שמעניין זה מה הפירוש חברון, מה זה מלמד. כן, חברון יסודה בחיבור, במילה חיבור. לפי רבנו בחייב פירושו לתורה, בפרשת חיי שרה, הדבר עומד על להיות העיר חברון, מקום שמתחברת הנפש עם שורשה העליון. מה שבא לידי ביטוי במילה חברון, חיבור נון, נון ב-50, וידוע מפורסם שהנון זה 50 שערי בינה, שאני שואל את הרע, וזה מלמד על חיבור נשמה, נשמה זה נון שמה. הנשמה, כמובן, בא יסוד הנון, להיות מקור נון 50 שערי בינה ושערי תורה, קשורים בנשמה. הזוהר הקדוש אומר, כי נשמת כל אדם שנפטר מן העולם, לפני שעולה למעלה עובר דרך מערת המכפלה שבחברון, שבה קבור אדם הראשון, שורש כלל פשט כולם. מעניין לציין שרבים מהאנשים שעברו מוות קליני, מספרים שראו את עצמם עוברים דרך מנהרה שיעשו מגופם. כמו כן, אותם שהיו מתים קליניים מספרים כי הרגישו כי הם יוצאים מן המוח, גופם, כלומר יוצא מהמוח. המעניין ביותר שבתורת הסוד והרז ארץ ישראל לבחינת אדם שמחולק למוח לב כבד. יש מושג ידוע שהזמן, המקום, האדם, הנפש חופפים. אם כן, בתורת הסוד כתוב שארץ ישראל לבחינת אדם שמחולק למוח לב כבד.
והאמרים שבגוף, שירושלים, 596, עיר הקודש, היא מבחינת הלב באדם, מכוח חייו, והמוח הוא חברון. כלומר, ירושלים מבחינת הלב, והחברון, המוח. כפי שראינו כבר בתים מהצד, שחברון זה חיבור נון, נון, נון של הנשמה, נון נשמה. מוח לב וגימטיה זה גימטיה 80, שזה יסוד 80, האדם, ושלמותם וקדושתם הם אהובה מקיומם של היהודים. היהודים גם שונים, כן. יהודי יסודו מאותיות י-A, אותיות יהודי זה אותיות י-A, אות והאות A מתחלקת לב' וד', ככה שזה מעשה. יהודי זה י' כו', כן, י' כו', וד' וי' בונים את ה-י', את ה-A, י' כו', כל זה שם השם נקרא עליך. אם כן, רואים פה את ההבדל מעניין, חברון מוח, ירושלים לב, כנגד אותיות י' חוכמה שבמוח, ראי בינה שבלב, היהודים מהששמונים, יסוד שמונים, מהותם הוא, כפי שהפסוך המפורסם בדברים בלבר, עם חכם ונבון, כפי שאומרת התורה, חם חוכמה זה יוד, נבון זה, הנה, זה היהודי יוד קי. עוד כפי שאומרת התורה, את היסוד, שהקדושה של המוח והלב, יסוד הביטחון, כלומר המוח לב 80, הביטחון 80 של עם ישראל. קלקול מוח לב 80 בתואבות של יצרי תאוויזם של תאווה, מתירנות, פריצות, כמו מה שמתגלה לצערנו בימינו בכלי תקשורת, שבפעם של הרפא. קלקול של מוח לב הוא הנותן כוח לפתרות הרז והסוד, למחבל, אותיות מוח לב, לפגוע בישראל. כשמוחות ישראל מתקשרים בדברי הבל וריק של תאוות ויצרים, מונוגרפיות, תאוות, נותנים מקום למחבל לפגוע בהם. השגת חברון ירושלים, 862, ושבטי ישראל, 862, תלויה בשלמותם ביסוד אמת וקדושה, 862, אמת של מוח המכיר באמת האלוקית של האמונה בתורה. בקדושה תלויה בלב, זך ונקי ומידות טובות שלמות יהודי בתורה אווירה 862, רק היא שתזכה את ישראל בשלמות שלטון חברון ירושלים 862, שמח לב ולב העולם, שם הפתח לשלטון שלם. והדרך לארץ ישראל 862 היא בעצם מביאה ממכת ישראל ממחבלים ומזיקים רעים, כלומר שמרקים את המוח והלב ממחשבות רעות, ערבות, תרבות, כיוון שזה גם מנקה את העצמם מחבלים. רק על ידי תיקון ערכים בישראל ואמונה בתורה ומצוותיה, צניות ומוסר, האחדות ואהבת איש את רעהו, שהם תיקון מוח ולב, ראש ולב, יזכו ישראל שבשמם אותיות ראש למד, יזכו ישראל באותיות ראש לב, שזה הולך ביחד כמובן. כל זאת הרעיון הוא שרק על ידי שמירת המוח והלב יזכו ישראל לגולה, משך בן דוד, שישלים את לב ישראל במהרה בימינו אמן.